מה זה? הם היו אצל זה? מה אתה עושה? לכבוד שבת קודש. איי איי איי. אחד היה לך מנהל את הכלילים, אחד היה קודם סביר הכל, אחד היה לך את הביצים. אחד עושה מצפה. מה? אני יודע שאתה לא רגיל בדברים במחות האלה. אתה רגיל לעצמו שיש כאלה. יש גם דברים כאלה. לא רק... וואו. כן, כן. לאט לאט, כפלה, לאט לאט. אל תיבהל. אני לא מבין. עמדתי קורס מיוחד. איפה? תשמע, זה סיפור ראש. רגע, תסביר משהו, אליהו. כן. מה הקטע הזה שאתה מסתובב עם המטטה הזה? מה הסיפור? באמצע השבוע אני לא רואה אותך עם המטטה. אולי אני לא, אולי אני טועה, אבל תכלס, רוב הזמן כשאני מסתובב פה באמצע השבוע, אני רואה אותך עם ספר, אני רואה אותך עם איזה משהו, עם המתח, לא יודע, זה, טלפון, עניינים. נכון, נכון. מטטה רוב היום אני לא רואה אותך. אני מגיע בערב שבת, פתאום אני רואה אותך עם המטטה הזה מסתובב פה. מה הסיפור? כתוב אצלנו בהלכה דבר כזה. שלכבוד שבת קודש, רואה לאדם מתרוח בעצמו לעשות משהו לכבוד שבת קודש. אפילו אם יש לו משרתים? אפילו אם יש לו משרתי, אפילו אם הוא תלמיד חכם, נגיד, לא משנה מה, נעשה משהו בעצמך. אוקיי. אז אני מאוד בבוקר מנסה שישי בבוקר קבוע, אני שחרית. כן. לימוד קטן כזה, רק כן. טיפה, ואחרי זה, חס למטבח, מה עושים? מה מנקים, וואלה. מה מסדרים? אני מגייסים את החלונות פה, את החצה באחורה, טיטוי. שמעתם בנות, תעבירו את הסרטון לבעל, לחבר, למי שזה לא יהיה, דוגמה אישית. אחרי שהבית מוכן והעבירה רגועה וכל בסדר, אני עוד טיפה לימוד בעזרת השם, אבל בעצמי תורח להגיד... אז יש עניין, יש עניין לעשות בעצמך. נכון. גם אם יש באדם 100 עובדים בבית, 700 ילדים, לא יודע שכן את זה, זה הלכה, הלכה, צריך לעשות בעצמו. ממש הלכה. אוקיי. יש משהו מרבנו שאתה רוצה להביא את זה? יש משהו, יש עבודה שהיא מאוד פשוטה. אוקיי. מאוד פשוטה. כן. מאוד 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 יקרה. הרי הלכות שבת, יש מלא הלכות שבת. מלא. אנחנו יודעים שמי שלומד הלכות שבת נחשב בחילול שבת, כי ככה כתוב, ככה זה עובד. אז קשה מאוד לשמוע את השאלה. המון הלכות, המון פרטי פרטים. במחשבה, במעשה, קשה. נכון. אל דאגה. רבי רבינו פה חידוש. מה? ככה. עיקר כבוד שבת היא אכילה של שבת. אכילה? כן, כתוב בשבת היום, בשלוש פעמים היום תאכלו. נכון, היום תאכלו. ראשונה, שנייה, שלישית. אוקיי? כי אכילת שבת יקרה מאוד. כי כולו אלוקות, כולו קודש. ועל כן מצווה גדולה להרבות באכילת שבת. זאת אומרת, בשבת אוכלים הרבה, זה מצווה גדולה, זה חשוב מאוד, זה הרבה דברים. אני מיישם, אבל לא רק בשבת אני זוכר. והסוכריה בסוף, נו? והוא תיקון לחילול שבת. וואו, אכילת שבת שמעתם? זה מופיע... אכילת שבת, אומר רבנו הקדוש בלכותי עצות. ובתורה ריש עין זין. ריש, איזה? בתורה ריש עין זין לכותב מוהר"ן. ריש עין זין. כן. לכותב מוהר"ן הוא אומר שאכילת שבת, לא סיגופים, לא הלקאות עצמיות, לא שום דבר. אכילת שבת, ליהנות בשבת, להכין אוכל טוב לשבת, לאכול בשבת, ליהנות מהאוכל בשבת, הדבר הזה זה תיקון לחילול שבת. נגיד, דוגמה, לא עלינו, מישהו הלך במסדרון, נשאר על הכפתור, נדלה קרוב בשבת, קרה. מתעסק. אוקיי, קרה, נו, איזה, קרה, קורה, אוקיי. אל תפרו להזכות. לך תאכל איזה משהו טוב. תפוס תפוח, תפוס איזה שוקולד מתאי. תהנה. תאכל, תהנה, ותדע שעכשיו פה, אתה עושה תיקון לחילול שבת, כי כך כתוב. יאללה, אכילת שבת. איזה כיף. תענוגים. אשרינו לגמרי. עוד מעט שיהיה שבת שלום. אמן. אמן.